טוב למאיר שלו, סופר וגולנצ'יק. בוקר טוב. אפשר להגיד גולנצ'יק בעבר, נכון? גולנצ'יק זה גולנצ'יק. לא, אני גולנצ'יק בעבר. זה לא לכל החיים, לא אצל כולם. אני לא אומר את זה בהסתייגות, אבל זה בכל זאת קרה לפני 50 שנה. יואב יודע שלא כל יום אני מתרגשת מהאורחים שמגיעים לכאן, והבוקר אני מאוד מתרגשת מזה שאתה יושב כאן. ורוצה להגיד לך קודם כל תודה רבה שהגעת ברצון. אלינו. כן, אבל חשבת אני שליח. יבוא סופר לדבר על הספרים, אבל לפני שבוע התקשרו אליי מעמותת סיירת גולני. אמרו, תשמע, אנחנו עושים בחודש הבא מפגש וכו', אנחנו רוצים להגיע לכמה שיותר אנשים. עשה לנו טובה, תעזור לנו. אמרתי להם, אוקיי, עם מי היו אצלכם? ואז אמרו, מה דעתך על מאיר שלו? אמרתי, מאיר שלו, סיירת גולני, נשמע לי מרח לאייטם. כי זה הפוך על הפוך. לא רואים? איך התגלגל העניין? אתה גם עירוני, אתה לא קיבוצניק. זאת אומרת, פעם היו מסתכלים עליי ואומרים, אפשר, זה מסיירת גולני. זאת אומרת, זה נמחק. עשית כל כך הרבה דברים בשביל שנשכח כנראה דברים טובים. אתה רוצה לשאול לנו שירי רובעים? כאילו, כדי לא כדאי במצב הגרון הנוכחי שלי, אבל אני אכן שליח של העמותה, של ותיקי, זקני, יוצאי סיירת גולני. אנחנו עושים כנס ב-16 במאי. אני צריך להודיע לכולם שעליהם להתייצב שם. הכנס הזה, גם אני פה בפקודה. שם זה איפה? שם זה בקיבוץ נען, בגני כנען על יד קיבוץ נען, ב-16 במאי, והכנס הזה יש לה מטרה חשובה. זו תחילה של תהליך של תיעוד ההיסטוריה שלנו, העלילות שלנו וכו'. כמה שנים? אני התגייסתי לפני 50 שנה, פחות חודשיים. ויש עוד הרבה גולנצ'יקים לפניך, או שאתה... יש אנשים. היחידה הזאת היא בת יותר מ-60 שנה. אני שירתתי בה בשנים 66 עד 68, כלומר גם את מלחמת ששת הימים עשיתי בסיירת גולני. ושם נפצעת? אני נפצעתי קצת אחרי המלחמה, ונפצעתי מאש כוחותינו, בפעולה מבצעית, אבל מאש כוחותינו. אני אפילו מכיר אישית את האיש שירה בי, ואני חושב שהוא גילה רמה די נמוכה ממה שמצופה. של דיוק, אתה אומר. כן, אבל זה היה אירוע מאוד לא נעים, שגם נהרגו בו מספר אנשים. אני ככה אבקש ממך, ביכולותיך הספרותיות המשובחות. תאר לי בבקשה, איזה חיה היה מאיר שלו? אתה לא תאמין, אבל הייתי חוץ מכמה בעיות משמעת חוזרות על עצמן, שכולן היו בקורסים שמחוץ ליחידה, אני הייתי חייל טוב. היית מורעל? לא הייתי מורעל, כי תופעת ההרעלה הייתה קצת שונה בימים ההם, כי גם היא נעדרה את המשמעות הפוליטית. זאת אומרת, אני התגייסתי לפני 6 הימים, אז אנשים... הוויכוח על מה אנחנו עושים בצבא כמעט לא היה קיים. אני אהבתי מאוד את הצד של הניווטים, וזה נושא שהסיירת עסקה בו הרבה. ואז היו מניווטים באמת, לא היה GPS. עם מפות, אפילו לא רק... רוב הניווטים היו עוד עם מפות של 1 ל-100,000, שזה בכלל, זה כמו עם צילום אוויר של הירח. אז היו גונבים תרנגולות וכאלה, כאילו, אז היה הרבה יותר הוואי מהיום. היום, אתה יודע, אתה לא יכול אפילו לקחת פרוסת לחם. היו גונבים הכל. יחידה מיחידה, לא חבר מחבר, אבל השלמות ציוד בין יחידות. אנחנו כל ירידה לאימון חורף היינו בדרך מצטיידים בכל מיני יחידות אחרות. איזה מין מורשת פלמחניקית חביבה כזאת, ודי התייחסו לזה בסלחנות. אבל אני בהחלט צריך, תשמע, זה קרה לפני 50 שנה, אבל זה בהחלט חלק מהותי מההיסטוריה שלי, מהתודעה שלי. העניין הזה של הגולנצ'יק, אני חושב שייך יותר לגדודים. ואנחנו היינו באיזה מין בועה כזאת, שהייתה מעט שונה. וכמה היא שונה באמת מסיירת גולני של היום? תראי, קודם כל הם הרבה יותר מקצועיים מאיתנו. הם עוברים קורסים ומצוידים בצורה אחרת לגמרי. הם יחידה יותר גדולה, הם מין גדוד שכזה. אנחנו היינו פלוגה של 2 צוותים, של 2 מחלקות, הצעירה והוותיקה. הייתה לנו פקידה אחת שכולם העריצו אותה ואהבו אותה, פלטונית לחלוטין כמובן. אני חושב שהיינו יחידה יותר אינטימית, קצת יותר אולי פרועה, אבל אין ספק שאם היום צריך מישהו לעבודה מקצועית רצינית, הם יעשו את זה יותר טוב ממה שאנחנו. התקדמנו מאז. אתה לא כותב הרבה על
על צבא, על מלחמות בכלל? בכוונה? משהו נכנס לרומנים שלי, נכנס מעט מכמה מהוויות הסיירת. תיארתי איזה, היה לנו סיפור משעשע בליל ניווטים אחד, שהיינו צריכים לנווט מחורפש עד הכנרת בלילה אחד. זה סיוט, וזה היה ארוך וקפוא וגשם, והיה נורא. וכשעברנו לא רחוק מצפת, ערכנו פתאום ריח של מאפייה. זה היה יום חמישי בלילה, ידענו שאלה חלות, והרגשנו שאם לא נאכל חלת טריה ב3 בלילה, אנחנו נמשיך לראות כמו חיות בבוץ ולא כמו בני אדם. ועלינו לשם בעקבות הריח, הגענו, דפקנו על החלון של המאפייה, אני זוכר את היד של האופה מסירה את ההבל מעל הזגוגית, והסתכל עלינו. יצא החוצה עם 3 חלות, היינו 3 חיילים, נתן לכל אחד חלה, ואמרתי, סתלקו מפה מיד, הממקפים שלכם היו פה לפני רבע שעה. אנחנו ברחנו לבד. חשבתי אחר כך, מה היה גורם לנו להעריך את הציר שלנו בעוד 5 קילומטר, באמת זה רק ריח של לחם. וזה הכנסתי יותר מאוחר לספר שלי עשיו, את התמונה הזו. נראה לי שזה לא השתנה, חיילים גם היום ילכו הרבה בשביל הבטן, אין ברירה. תגיד, משהו לסיום על מצבנו? בכל זאת, אמרתי קודם, אתה מתעד די נאמן של החיים שלנו כאן בדרכך, גם בטורים שאתה כותב, בעיתון וגם בספרים וכולי. תובנה שלך על מה שעובר עלינו? כיוון שאני עכשיו, אני וחבריי, הצוות שלי מאוגוסט 66, עדיין נפגש באופן סדיר. רק לפני שבועיים חווה מריבה אינטרנטית מטורפת על פוליטיקה, אז אני עכשיו מייצג רק את דעתי, לא את דעת הסיירת, לא את עמותת הסיירת ולא את הצוות שלי, אבל אין ספק שלו הייתי הולך היום לצבא, היו לי קשיים מסוימים בשירות שלא היו לי כשהתגייסתי ב-66. אני גם אומר שכיוון שמלחמת 6 הימים הראה לנו, ואנחנו השתתפנו בקרב הידוע של תל פחר במלחמה הזאת, אנחנו התגייסנו לצבא במציאות אחת, השתחררנו מהצבא למדינה שונה לחלוטין. אני לא חושב שהדברים נראים טוב, לפחות דרך העיניים שלי. יפה. מאיר שלו, תודה רבה לך. גם לכם. הצטרפת אלינו הבוקר.